כולנו שמענו את המשפט, אתה רוצה לגדול, אז תאכל פשוט הכל. אז הלכתי ועשיתי בדיוק את זה. קניתי גיינר, טחנתי חזה עוף בבלנדר, אפילו שתיתי שמן זית. העיקר בשביל להגיע לכמות קלוריות היומית. ב3 חודשים עליתי באזור ה-12 ל-15 קילו. חשבתי שאני על הגל ושאני בדרך להיות מר אולימפיה. האמת, מה שקיבלתי זה בעיקר דלקות, עייפות כרונית, כאבי מפרקים ובטן נפוחה שהקשתה עליי באימונים. בסרטון היום אני הולך לחשוף לכם חודשים, אם לא שנים, של טעויות ולהראות לכם איך לבנות שריר נקי מבלי להרוס לכם את הבריאות ואת המראה הגופני. אם אתם עדיין במיינדסט של מסה מלוכלכת, אתם פשוט מבזבזים זמן והגוף שלכם כנראה לא באמת בונה את המסת שריר שאתם חושבים שהוא עושה. כשהתחלתי, חשבתי שמסה זה חופש. אכלתי כל מה שבא לי. העיקר להגיע למספר קלוריות מטורף. הגעתי למצב שהייתי כבד, המפרקים שלי כאבו והעיכול שלי היה כל כך גרוע שהגוף שלי בכלל לא הצליח להשתמש בחלבון שאכלתי. הרגישות של אינסולין שלי הייתה לא טובה. הייתי עייף, היה לי כאבי מפרקים, הגעתי למצב שאני כבר לא מתקדם במשקלים באימונים וזה דבר שאתם צריכים לשים לב. הרגע שבו אמרתי די היה שבאמת היה לי קשה לשרוך שרוכים בבוקר. אני מתכופף לקשור שרוכים ואני מרגיש כמו אסתמה, התקף קוצר נשימה. עולה במדרגות, קומה ראשונה, ואני מתנשף. אני עושה סטים בחדר כושר. סיימתי סקווט, עושה 6, 10 חזרות. אם אני עובר 8, אני מת. לוקח לי 5-7 דקות להתאושש. מבזבז מלא זמן באימון. וזה היה הרגע שאמרתי די. שם החלטתי ללמוד על גוף האדם, על המערכת העצבית, על מערכת העיכול, על ההתאוששות, על השינה, ממה אנחנו בנויים ומה אנחנו צריכים באמת בשביל למקסם ביצועים. ופה הבנתי שמסה מלוכלכת היא פשוט תירוץ לעצלנות תזונתית, בדיוק ככה. אתם רוצים להקל על עצמכם ואתם מכניסים כל מה שבא לכם, מפסטה, לחם, לשתות שמן זית, העיקר לעלות במשקל בבוקר. זה היה המטרה. הרגע שבו עברתי למסה נקייה, פתאום האנרגיה חזרה, התפקוד, החיוניות ביום-יום. הייתי ערני יותר, חזק יותר, חזרתי להתקדם במשקלי העבודה אפילו שהייתי בגירעון קלורי. העיכול שלי הסתדר ועבד בצורה יעילה וטובה יותר. הבטן הייתה לא נפוחה, הרגשתי טוב עם עצמי גם בלי חולצה. אני הייתי שם, הייתי במלחמה השבועית הזאת נגד המשקל. הטעות הכי גדולה שאני עשיתי במסה הייתה לחשוב שאם אני אוכל יותר, אני אבנה יותר. בפועל קרה בדיוק ההפך, נהייתי כבד יותר, עייף יותר, ולא באמת הצלחתי להתקדם באימונים. אם אתם עכשיו במסה או חושבים להתחיל מסה, הסרטון הזה יכול לחסוך לכם חודשים של טעויות. עלייה מיותרת בשומן וחיטוב קשה ומתסכל לאחר מכן. ואני אומר לכם את זה מניסיון אישי. הייתי גם במסה מלוכלכת, גם במסה נקייה, ובאותו משקל גוף, הגוף שלי נראה והרגיש שונה לגמרי. במסה המלוכלכת הרגשתי כמו בלון מים, כבד, נפוח ולא באמת בריא. ובמסה הנקייה הרגשתי חד יותר, בריא יותר, חזק יותר. והכי חשוב, הצלחתי להתקדם בביצועים באימונים שלי. אני אספר לכם רגע מה אני עשיתי, כדי שתבינו שאני לא מדבר מתיאוריה. בתקופה של המסה המלוכלכת שלי, אמנם לא אכלתי פיצות והמבורגרים כל היום, אבל כן עשיתי טעות אחת. אכלתי יותר מדי קלוריות. יותר מדי קלוריות, יותר מדי אוכל, יותר מדי גיינרים, יותר מדי פחמימות, יותר מדי שומנים, יותר מדי אוכל כבד. והכל היה מתוך מחשבה שככה אני אבנה שריר מהר יותר. התפריט שלי התבסס הרבה על פסטות, על גיינרים, על שמן זית, על עוף, על פרגיות, בשרים שמנים, חמת בוטנים, והכל בכמויות גדולות מאוד. ובתוך בערך 5 חודשים עליתי משהו כמו 22 קילו. על הנייר זה נשמע מרשים, אבל בפועל קרה משהו אחר לגמרי. הפסקתי להתקדם במשקלי העבודה, נהייתי כבד יותר, היה לי קשה לשרוך שרוכים, קשה לעלות במדרגות, וההתאוששות שלי בין הסטים הכבדים הייתה קשה מאוד. השינה שלי נפגעה, התחלתי לדחור בלילה, ובסטים הכבדים היו לי אפילו כאבי ראש. הבטן הייתה נפוחה, הפנים היו נפוחות, והרגשתי פשוט לא בריא. הרגע שבו באמת הבנתי שאני עושה משהו לא נכון, היה שהתחלתי הכנה לתחרות פיתוח גוף. וכבר בשבוע הראשון ירדתי משהו כמו 4 קילו. ואז הבנתי שחלק גדול ממה שאני חשבתי שהוא מסת שריר, היה בכלל נוזלים שפשוט יצאו מהגוף כבר בשבוע הראשון. וככל שהחיטוב שלי התקדם במהלך ההכנה לתחרות, הבנתי שחלק מהנפח שהיה לי לא היה שריר איכותי ודחוס, אלא הרבה נפח שריר מדומה. ובאותו רגע הבנתי לא מספיק לעלות במשקל, אתה צריך להבין מה אתה בונה ומה אתה בדיוק עולה בזמן התהליך שלך. איך אתה בונה והאם הגוף שלך באמת מתקדם בתהליך. ואז עברתי למסה נקייה, ופה באמת התחיל השינוי האמיתי. כבר תוך חודש הרגשתי הבדל גדול. ישנתי טוב יותר, הנחירות שלי נעלמו, ההתאוששות שלי השתפרה, כאבי הראש שלי נעלמו, העיכול שלי השתפר ונהיה יעיל יותר לאורך היום, והרגשתי חיוני במהלך היום. באימונים שלי אני חזרתי להתקדם בביצועים משבוע לשבוע, בעבודה פרוגרסיבית, והדבר הכי מטורף שלאורך כל התקופה הזאת שקלתי כמעט אותו הדבר, אבל הגוף נראה שונה לחלוטין.
הרבה יותר נקי, הרבה יותר דחוס, הרבה יותר אתלטי והרבה יותר בריא. אז בואו נעשה רגע סדר. מסה מלוכלכת היא לא ג'אנק פוד. מסה מלוכלכת היא כל מצב שבו אתם נמצאים בעודף קלורי גדול מדי. בלי שליטה אמיתית על מה שאתם אוכלים ובלי תשומת לב לאיכות האוכל. כשאין תשומת לב לעיכול למיקרונוטריאנטים, למינרלים ולשומן בתפריט, הגוף פשוט מתחיל לצבור יותר מדי שומן ונוזלים. חשוב להבין משהו, הגוף לא בונה שריר בלי סוף רק בגלל שאתם אוכלים יותר. יש גבול לכמות השריר שהגוף יכול לבנות בקצב מסוים. ברגע שאתם נותנים לגוף יותר קלוריות ממה שהוא באמת צריך לבניית שריר, העודף הזה לא יהפוך לשריר, הוא יהפוך בעיקר לשומן ונוזלים. וגם האיכות של האוכל משנה. שני אנשים יכולים לאכול את אותה כמות קלורית, אבל אם אחד אוכל מזון איכותי יותר שמתעכל טוב יותר, התוצאה שלו תהיה טובה יותר. היתרון הגדול ביותר של מסה נקייה מגיע דווקא כשמגיעים לחיטוב. אם עשיתם מסה נקייה ושמרתם על אחוז שומן אופטימלי לאורך כל הדרך, אתם מגיעים לחיטוב הרבה יותר קרובים למטרה. זאת אומרת שיהיה לכם הרבה פחות להשיל, אלא רק ללטש. החיטוב יהיה קצר יותר, מדויק יותר, ותצליחו לשמור על יותר מסת שריר. לעומת זאת, במסה מלוכלכת אתם מגיעים לחיטוב הרבה יותר רחוקים למטרה. הרבה פעמים יורדים מהר יותר במשקל בהתחלה, שחלק גדול ממנו הוא בכלל נוזלים. ואז מבינים שחלק גדול מהמסה לא באמת היה שריר איכותי, שנשמר בזמן החיטוב. הטיפ הראשון של איך לעשות מסה נקייה כמו שצריך בלי לעלות בשומן מיותר, הוא עודף קלורי נכון. כדי לבנות שריר אתם לא צריכים להשתגע עם הקלוריות. ברוב המקרים תוספת של 10-15% מעל ההוצאה הקלורית שלכם תהיה נקודת ההתחלה הטובה. לדוגמה, אם ההוצאה הקלורית שלכם היא 2500 קלוריות, אז המסה שלכם יכולה להתחיל באזור 2750 ל-2800 קלוריות ליום. הטיפ השני הוא בחירת מזון נכון. במסה נקייה, הבסיס של האוכל הוא אוכל שמתעכל טוב יותר, וככה הגוף עובד טוב יותר. מקורות טובים לפחמימות יכולים להיות אורז, קינוע, קוסמת, תפוח אדמה, בטטה ושיבולת שועל. מקורות טובים לחלבון יכולים להיות חזה עוף, בקר רזה, דגים וביצים, ולהיצמד לשומנים ממקורות של אומגה 3. הטיפ השלישי הוא חלבון ומקרו. נקודת הפתיחה הטובה ביותר למסה היא בין 2 ל-2.2 קילוגרם על כל משקל גוף. לדוגמה, אם אני שוקל 100, אני אוכל בין 200 ל-220 גרם חלבון ביום. וזה בתנאי ששמרתם על אחוז שומן אופטימלי. בהמשך המסה אפשר אפילו לרדת קצת בכמות החלבון ולתת יותר מקום לפחמימות איכותיות שיתמכו בביצועים באימון. הטיפ הרביעי הוא מעקב. אל תסתכלו רק על המשקל. עלייה של 400 עד 800 גרם בשבוע יכול להיות קצב אופטימלי. אבל חשוב להסתכל גם על המראה הגופני, תחושה כללית וביצועים באימון. הטיפ החמישי הוא סבלנות. הרבה אנשים חושבים שמסה היא הזמן לשחרר ולאכול כל מה שבא להם. אבל האמת היא שמסה טובה דורשת משמעת. לפעמים אפילו יותר מחיטוב. כי בחיטוב רואים שינוי מהר יותר, ובמסה צריך הרבה יותר סבלנות ואמון בתהליך. אז לסיכום, אז אם אתם במסה או עומדים להתחיל מסה, תזכרו את הדבר הבא. יותר אוכל לא שווה יותר שריר. כי מה שבונה את הגוף שלכם הוא דיוק, מעקב, סבלנות ואיכות. אז אם אתם רוצים לעשות את זה נכון, להבין בדיוק מה אתם צריכים לאכול, איך להתקדם בצורה חכמה יותר, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה ותעקבו אחריי לעוד תוכן שיעזור לכם להתקדם נכון. ומשהו אחרון, מסה אמיתית נמדדת בעלייה של כמה שפחות אחוזי שומן וכמה שיותר מסת שריר. אז אם הגעתם עד לכאן, אני גל ברקאי, מאמן מאמנים, מתחרה פעיל בפיתוח גוף. אם אתם רוצים לקחת את הגוף שלכם לנקסט לבל, ללמוד איך להפעיל אותו נכון, להקל נכון, לישון נכון, להתאושש נכון, להתאמן נכון, שיטות אימון ייחודיות, אתם יכולים לשלוח לי הודעה ובואו נתחיל תהליך בצורה יעילה, נכונה ומהירה יותר. או שפשוט תעקבו אחריי ברשתות, בטיק טוק, אינסטגרם ויוטיוב ותלמדו פשוט איך לעשות את הכל בצורה נכונה ויעילה יותר. להתראות.